שומעת בנימין? מברלין טסנו ישר לעולייה של פאפ דדי. מי לא מרגש? בנימינה. מה? מרס טורקי אני מפשטת לפה. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful toast in the Vienna. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, בנימין. את יכולה להסביר לי מה זה המצב רוח הזה פתאום? ספרי כבר. את תחשבי שאני משוגעת, אבל הלכתי לבקר את הפרוצה. אני מקווה שריסקת לה את הפרצוף. לא הספקתי, כי דובה הגיעה לבקר. מספיק! אני לא רוצה לשמוע. נו, דברי כבר! אני אוהבת אשתי? זה מה שהוא אמר? באוזניים שלי שמעתי. יופי. כי אני הכנתי לך רשימה שלמה של גברים נפלאים שיכולים לעזור לך להמשיך בחיים. אמא, בחייך, את 20 שנה לא היית בארץ. איזה גברים את כבר מכירה? מה עם הבחור הנחמד הזה מלהקת הנחל? עם השיער היפה. ססי קשת. הוא עם יונה. יעקב אגמון. הוא עם גילה. מנשה נוי. עיראקי? הוא עם קרן. תכף תגידי לי שיהודה לוי ואפרת בוים ולוד ביחד. אמא, אני לא צריכה שידוך, וזה סופי. היי, שוקי, בוקר טוב. הנה, בחור נחמד. מה איתו? אמא. טוב, אם כך, אז אני הולכת. להתראות. לשם מה החזרנו אותה לארץ, אתה מוכן להגיד לי? תגידי לי, מה המצב רוח הזה שלך היום? שוב, הגזמתי מהציפרלקס.